תודה רבה לך, אפי. אני באמת שמח להיות כאן. אני רואה את הקהל הזה, ואני בכל זאת חייב לציין שלעיתים נדירות מזדמן לי לדבר בפני ריכוז כזה גדול של אנשים נחמדים. אני לא מגזים, אני מכיר את רוב היושבים כאן בנסיבות שונות וממקומות שונים, ואני שמח להציג את הדברים בפני הקהל הזה. אגיד, הנושא של ההרצאה, כתבתי על כך כבר מאמר שהתפרסם בעברית, ויצאה כבר גרסה קצת שונה ומורחבת בגרמנית, ובעוד שבועיים התפרסם נוסח אנגלי שגם הוא יש בו שינויים קלים. אבל מאז שאני גמרתי את כל הדברים האלה, נוסף חומר חדש, ואני כותב על המיקרו-היסטוריה הזאת ספר שאני מקווה מאוד להשלים בעתיד הקרוב. ובכן, עיקר הרצאה הוא על קייס סטאדי של נוצרי חדש שחזר ליהדות. אני מדגיש את הביטוי חזר ליהדות, תזכרו את זה טוב, כי עוד מעט אני אתייחס לזה. ולאחר מכן התגלגל לספרד ונחקר על ידי האינקוויזיציה ונידון באוטו דפה שהתקיים בעיר טולדו. והסיפור הזה נתן לי את האפשרות לחבר בין ההיסטוריה הפרטית של אדם חסר כל חשיבות במרכאות כפולות, כלומר חסר כל חשיבות במובן זה, אני אצטט פה משפט של ג'ונתן ספנס שכתב את אחת המיקרו-היסטוריות היפות ביותר שאני קראתי, The Question of Who, שגם היא מיקרו-היסטוריה שיש שם סיפור של אמרה. ומה שג'ונתן ספנס אומר בספר הזה הוא שהדבר המפתיע ביותר שאני יכול להגיד על הוא הגיבור של הספר, זה שאנחנו בכלל יודעים משהו על האיש הזה, משום שהאיש הזה הוא כשלעצמו אדם חסר חשיבות. אני עוד פעם אומר חסר חשיבות במרכאות כפולות, אדם שלא כתב ספרים, לא היה מעורב באיזשהו מעשה שראוי לכתוב עליו ערך בוויקיפדיה. הוא איש בינוני לחלוטין, וכפי שאתם עוד מעט תשמעו, אנחנו יודעים עליו המון, ואנחנו יודעים עליו המון בדיוק מאותן סיבות שג'ונתן ספנס יכול היה לדלות המון על הוא. וזה במקרה של הוא, זה לא תיקי אינקוויזיציה, במקרה של הוא זה החיבור האפולוגטי שכתב הישוי פוקה, שהוא האיש שהביא את הוא לפריס מסין מתוך כוונה להעסיק אותו במשך תקופה בפענוח כתבי יד סינים, ובסוף השפז אותו בבית חולים לחולי נפש, ושם הוא הוחזק במשך נדמה לי 5 שנים. והוא כתב את האפולוגיה הזאת משום שהיו שככל הנראה העלו טענות על הסיפור הזה, והוא היה צריך להצדיק את מה שהוא עשה, והוא כתב לא רק אפולוגיה אחת, הוא כתב 3 אפולוגיה
גרסאות שונות של אותה של אותו חיבור מתוך רצון להסביר מה בדיוק קרה. וכפי שכאן יושבים אנשים שהם בקיאים בחומרים אינקוויזיטוריאליים הרבה יותר טוב ממני, יודעים עד כמה מה שנקרא the archives of repression, כלומר הארכיונים של הדיכוי, שכביכול אתה אומר מה הם יכולים לספר, הם יכולים לספר כל מיני דברים, אבל האם אמנם אמת, האם אפשר לקבל אמת מפרוטוקולים של מוסד שביסס חלק גדול מן האיסוף הנתונים על עינויים? זה כמו שכתב לפני הרבה שנים ההיסטוריון היהודי אמריקאי אליס ריפקין במאמר שבשעתו צוטט הרבה מאוד, שם הוא השווה בין האינקוויזיציה לבין המשפטים שנערכו בברית המועצות בתקופתו של סטלין, המשפטים של 36 נגד קבוצת בוכרין, או המשפטים נגד חקירת הסופרים והאומנים היהודים בסוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50, שכל זה הסתיים בטרגדיה גדולה, כי רובם ככולם נרצחו בלוביאנקה. ואת הפרוטוקולים של המשפטים נגד הקבוצת בוכרין אנחנו פחות או יותר יכולנו לדעת עליהם, משום שזה השתמשו בזה אז לתעמולה מצד סטלין נגד האנשים שהוא רצה לחסל, אבל נגד הסופרים היהודים שנרצחו ב-1952 הפרוטוקולים אף פעם לא נתפסו, ורק עם נפילת המשטר הדברים האלה התפרסמו בקבצים שונים. ואני לצערי הרב לא קורא רוסית, אבל הדברים שאני שמעתי שמתוארים שם הם כמובן לא מסוג החומר שהיסטוריונים היו משתמשים בזה כדי לדלות עובדות, כי שם כל אחד מאשים את חברו ומודה על כל מיני דברים שכמובן רחוקים לחלוטין מן האמת. אז השאלה היא מה בין זה לבין משפטי אינקוויזיציה, למה צריך להתייחס ברצינות למשפטים שגם אם כפי שכולנו יודעים, בוודאי ובוודאי כשאנחנו מדברים על המאה ה-17, האינקוויזיציה הספרדית, אני עושה כאן באינקוויזיציה ספרדית, השתמשה מעט מאוד בעינויים הלכה למעשה, אבל האיום של העינוי היה קיים, ואדם יושב שם בחדר ושואלים אותו שאלות והוא יודע מה עלול לקרות, וזה בוודאי מכתיב את התנהגותו. האם וידוי כזה, תשובות שאדם נותן בנסיבות כאלה יכולות להתקבל כמשקפות מציאות היסטורית? אז זה דבר אחד. דבר שני, אני אמרתי שהמקרה הזה הוא מקרה שמתייחס לנוצרי חדש, ואני משתמש במילה נוצרי חדש ולא במילה אנוס, על אף העובדה שבמקורות היהודים של העת החדשה המוקדמת היהודים השתמשו במושג אנוס גם למקרים שכפי שזה מופיע בשאלות ותשובות, אנוסים מגזע ישראל שנטשו את תורת השם ושכחוה. כלומר, אז זה ברור שמדובר כאן לא באנשים שהם בעצמם המירו מאונס, אלא באנשים שכבר חיים
כנוצרים במשך תקופה ארוכה ושכחו כבר ואין להם שום קשר מעשי כזה או אחר עם היהדות. אז אני אומר נוצרי חדש שחזר ליהדות, ואני מדגיש שחזר ליהדות על אף העובדה שבשנים האחרונות לא מעט חוקרים מבקרים בחריפות את השימוש בביטוי הזה שיבה ליהדות, והטענה היא מה פירוש שיבה ליהדות. אם אנחנו מדברים על הריבש בסוף המאה ה-14 שהוא חזר ליהדות, אז זה מובן מאליו. הוא המיר את דתו בימי פרעות קנה ב-1391, ותוך זמן יחסית קצר בצפון אפריקה הוא חזר ליהדות, כלומר הוא הצטרף שוב אל קהילה יהודית וחזר לחיות בגלוי כיהודי. אז שם זה ברור שהוא חזר. אבל אם אנחנו מדברים על אדם שנולד להורים שהם בעצמם כבר דור שלישי או דור רביעי בנצרות, אז איזו מין חזרה אל חיק היהדות? הוא לא חזר למשהו. ואז החוקרים האלה אומרים שצריך לדבר במקרה זה לא על חזרה אל חיק היהדות, אלא על קונברסיה, על המרת דת. הם המירו, הם הפכו ליהודים, על אף העובדה שהם היו נוצרים. זה נשמע הגיוני, אבל מותר לנו גם, בעיקר כשאנחנו מדברים באנשים שנקלטו בקהילות יהודיות, כלומר הם הפכו ליהודים והתיישבו בליבורנו או בוונציה או באמסטרדם או בצפת, כן, איך התייחסו אליהם אלה שקלטו אותם? ואם אלה שקלטו אותם בבזורה הספרדית המערבית, כלומר באותן קהילות שנוסדו למעשה על ידי נוצרים חדשים שחזרו ליהדות, כן, לא קיבלו אותם כגיירים, משום שאם הם היו עוברים קונברסיה, כן, אז הם היו צריכים להיות גיירים. באמסטרדם, אמסטרדם למשל הייתה במאה ה-17, היא הייתה ידועה כעיר, כמרכז חשוב לגיור. אם אתם קראתם את הספר של אלישבע קרלבך על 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 אמרות, ברור שבאמסטרדם זה היה נוח יותר מאשר במקומות אחרים. ואנחנו יודעים למשל שבאמסטרדם בבית הקברות של הקהילה הפורטוגזית באודרקרק קבורים כמה אנשים שמה שאנחנו יודעים עליהם מתוך היומן שהם היו אנגלים, כתוב אינגרס, ולא, ואנחנו לא יודעים שום דבר אחר, כן? אנחנו ביומן של בית הקברות אנחנו יודעים שביום זה נקבר אינגרס, כן? כפי שבהרבה מקרים אנחנו לא יודעים מי האיש שנקבר, כתוב רק שהוא היה טודסקו, שהוא היה אשכנזי בתקופה שעדיין קברו שם יהודים אשכנזים, לא הקפידו לרשום מי בדיוק האשכנזי הזה, לא הקפידו לרשום מי בדיוק האנגלי הזה, כי הוא לא היה מוכר, אבל זה אנגלי, וזה אלה מאנגלים שהשתייכו לקבוצות הפוריטניות הרדיקליות ביותר, בין הסבטריאנס ואחרים, שהתגלגלו עד ליהדות והפכו ליהודים. אז הקהילה הבחינה היטב בין גיירים לבין נוצרים חדשים שהצטרפו ליהדות. ואל הנוצרים החדשים שהצטרפו ליהדות לא התייחסו כאל גיירים. אז מבחינה זאת מותר לנו להשתמש,
זה לא פחות לגיטימי להשתמש במינוח שהיה מקובל בקהילות של הפזורה הספרדית. ולכן זה מפריע לי לא מעט כשאני קורא בספרים מסוימים שהטענה היא טענה נגד היסטוריוגרפיה מסוימת או היסטוריוגרפיה ציונית, כן, ההיסטוריונים הישראלים שמושפעים ושחושבים שהכל בעצם בהיסטוריה חייב לחזור אל, כלומר כמו שהיהודים חוזרים חייבים לחזור לפלסטינה, לארץ ישראל, כך כל יהודי שהמיר את דתו סופו שהוא או צאצאיו יחזרו אל חיק היהדות. אז בוודאי בוודאי שכשאני אומר שהם חזרו אל חיק היהדות, אני לא יוצא מתוך ההנחה שכל הנוצרים החדשים היו בפוטנציה אנשים שאמורים לחזור אל חיק היהדות. אגיד את זה אפילו בצורה יותר קיצונית, הרוב המכריע המוחלט של הנוצרים החדשים בספרד ובפורטוגל של העת החדשה המוקדמת לא חזרו ליהדות והתבוללו בתוך הנצרות, ובדרך כלל לא כפי שהדבר קרה במיורקה, ששם הם נשארו כקבוצה מוגדרת עד למאה ה-20, ואפילו לא כפי שזה קרה במקומות מסוימים, בריכוזים מסוימים של הנוצרים החדשים או של הג'ודאוס בצפון פורטוגל. ברוב המקומות האנשים האלה נטמעו בתוך האוכלוסייה, ובמאה ה-18-19 כבר אי אפשר היה לדעת שהם ממוצא יהודי, חוץ מן הזיכרון הרומנטי שמופיע אצל ספרדים שכשהם פוגשים ישראלי הם אומרים, תשמע, השם שלי הוא פיגרס, ויש לנו, אנחנו שמענו שמי שיש לו שם של מקום אז זה כנראה, אז הוא כנראה של צאצא של יהודי. ועכשיו אני רוצה להיכנס לנושא עצמו. בקהילות הספרדיות המערביות התייחסו אל ספרד ואל פורטוגל ולכל המדינות הקתוליות שבהם יהודים לא יכלו לחיות כיהודים, כאל ארצות האלילות, טרש דידולטריה. כלומר, זה היה נוח כמובן להשתמש במינוחים כאלה במקומות כמו אמסטרדם, כי גם הקלוויניסטים התייחסו אל הדת הקתולית כאל עבודת אלילים. אז כמובן שמי שמצטרף לקהילה מצפים ממנו שהוא יישאר יהודי נאמן. הדבר הזה לא היה כל כך פשוט, קודם כל משום שהרבה מאוד מן האנשים שהצטרפו לקהילות האלה המשיכו לעסוק בסחר בינלאומי, והעבודה הזאת, העיסוק הזה, חייב אותם לנסוע, וחייב אותם להגיע גם אל כל מיני מקומות ששם הם לא יכלו להזדהות כיהודים, וחייב אותם לעתים תקופות לחזור אל ספרד ואל פורטוגל, לתקופות קצרות, ולעיתים אפילו לתקופות ארוכות. וכמובן שהקהילות התנגדו לדבר כזה. אני, מישהו הזכיר לי כאן מאמר על ברית מילה שכתבתי, שם אני מזכיר את הסיפור של הסבא של שפינוזה. הסבא של שפינוזה קראו לו אנריקה גרסס, זה האבא של אמו של שפינוזה. ואנריקה גרסס הגיע לאמסטרדם ב-1606, וכל הזמן היה חוזר אל ארצות השפלה הדרומיות, היה חוזר לאנטוורפן מטעמים של מסחר. הוא חזר וחזר והגיע והגיע עד שבסוף מת ב-1619,
וכשהוא מת, היה צריך לגבור אותו באלדר קרק, וכשהלכו לגבור אותו, התברר שהוא לא נימול. ואז עשו מעשה שהיה מאוד מאוד לא מקובל, היה נדיר, אבל באותם ימים, התקופה העוברית של הקהילות הספרדיות, זה עבר, ומלו אותו, מלו את הגופה. ומלו את הגופה, בפנקס של בית הקברות כתוב שמלו אותו לאחר מותו, והוא נגבר תחת השם ברוך סניור. זה סבא ברוך של ברוך שפינוזה, שעל שמו הוא נקרא ברוך. כן? וקברו אותו, וזה מה שכתוב ביומן, קברו אותו בחלקה של אנשים לא מכובדים. כלומר, מקרים מולטוס, אנשים אולי ממזרים, באותה תקופה ללא ספק אשכנזים עניים נכנסו בתוך הקטגוריה הזאת, וסבא ברוך היה קבור שם, ויש להניח שהילד ברוך ביקר לא מעט בבית הקברות הזה, כי אמו נפטרה כשהוא עוד היה ילד קטן, ואחר כך כמה מן האחים והחיות נפטרו, וללא ספק ברוך שפינוזה היה, אגב, לפני כמה חודשים מאוד התרגשתי, כי גיליתי את הסיפור מאוד יפה, ואני הולך לכתוב על זה איזשהו מאמר קטן, על הסבתא. הסבתא, כעבור איזושהי תקופה, ביקשה שיגברו אותה, עוד בחייה, היא ביקשה שיגברו אותה לאחר מותה ליד בעלה. וההבטחה היא קצת מוזרה. נאמר שכן, בסדר, אבל הם לא יכולים לרשום את הדבר הזה, או לא יכולים להתחייב. ואחר כך היא נפטרה, ולא קברו אותה ליד בעלה, ואפשר לראות מי היו אנשים שהשתתפו בטקס הגבורה. אחד מהם היה מיכאל שפינוזה, שהוא אביו של ברוך שפינוזה, ואפשר להניח שברוך שפינוזה עמד שם ליד אבא שלו, שכבר היה נשוי לאשתו השלישית, משום שאמו של שפינוזה בינתיים נפטרה, והוא באותו טקס תרם את התרומה המשמעותית ביותר, כלומר עם הבדל גדול בין התרומות שנתנו כל האחרים. שפינוזה ללא ספק עמד שם ליד אביו כשקברו את הסבתא, וללא ספק הילד הזה שהיה ללא ספק ילד נבון, ילד עילוי, אפשר להסיק מסקנות כאלה אם רואים את כל הידע שהוא רכש לעצמו מתוך מקורות היהדות בתקופה שהוא עוד חי בקרב קהילה יהודית. הוא בוודאי שאל את עצמו את השאלה הטריוויאלית, כל המשפחה קבורה שם, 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 ודווקא סבא ברוך שעל שמו הוא נקרא ברוך קבור במקום ההוא. ויש להניח שבשלב מסוים הוא גילה את הסיפור. ועכשיו שאני סיפרתי לכם את הדבר הזה, אני מציע לכם שתלכו למאמר התיאולוגי מדיני, לפרק השלישי, ששם, שזה הפרק הכי חריף של שפינוזה, ששם הוא יוצא לא רק נגד היהדות, נגד היהדות נצרות, נגד התפיסה המקראית, שם הוא מתייחס לדברים הקונקרטיים, האם העם העברי הוא עם הנבחר. וכמובן שהוא שולל את עצם הרעיון הזה, ואז הוא מתפלמס עם הטענה, כן, ועל זה שאומרים, ובכל זאת, ועל אף העובדה שאין להם מדינה ושהם מפוזרים, הם בכל זאת מתקיימים עד עצם היום הזה, האם אין בכך כדי ללמד על איזשהו מעמד מיוחד?
אז הוא אומר, זה שהם מתקיימים עד עצם היום הזה, זה כי כולם שונאים אותם. כלומר, האנטישמיות, שנאת היהודים, מי שמקיימת את היהודים. ושונאים אותם, משום שהמנהגים שלהם, הם שונים בתכלית השינוי מהמנהגים של כל העמים האחרים. ואז, ופה אני מגיע לנקודה, הוא אומר, מנהג ברית מילה. הרי רק הדבר הזה, כן, שהם נאחזים בו, כן, יש בו כדי להפריד בינם לבין האחרים, והם כל כך מתגאים בדבר הזה, והם שומרים, ואז, ופה באה מכת המחץ. אבל לסינים יש צמא, וההיסטוריה שלהם היא היסטוריה של 10,000 שנה. כלומר, היהודים מתגאים שהם כבר עם הנבחר, כן, היחס המיוחד של אלוהים לעמו הנבחר וכולי, ושזה מתקיים מקדמת דנה, וכן, הסינים אין להם ברית מילה, ביג דיל, והם הרבה יותר עתיקים, ואין לי, אני חייב, אני לא בטוח שאני הצלחתי להעביר את הנימה הסרקסטית שיש בקטע הזה אצל שפינוז, אבל אין ספק שבתוך הסיפור הזה של ברית מילה היה כאן גם משהו שקשור לעניין המשפחתי שלו, שאת הסבא שלו המטורפים האלה כדי לגבור אותו במקום לא מכובד בבית קברות יהודי מעלו אותו לאחר מותו. ואני אומר לכם את הדברים האלה גם כדי להדגיש עד כמה שאלות מן הסוג הזה היו של זהות, של השתייכות, של הפרדה בין קטגוריות שונות, הייתה משמעותית מאוד בקרב הקהילות של הפזורה הספרדית המערבית. עכשיו, הליכה לארצות האלילות, מה שעשה אנריקה גרסס, עשו יהודים רבים בפזורה הזאת כל הזמן, וכשהקהילות האלה כבר התחילו להתבסס, הם נקטו באמצעים רציניים כדי למנוע את הדבר הזה. באמסטרדם הם תקנו תקנה ב-1644, ב-16 ביוני 1644, נגד ההליכה לארצות האלילות. ומי שהיה הולך לארצות האלילות מאותו יום והיה חוזר לאמסטרדם והיה מתגלה שהוא היה באחד מארצות האלילות, הוא היה צריך לבקש מחילה בבית הכנסת קבל עם ועידה על זה שהוא הלך לארצות האלילות וחילל את התורה הקדושה, ולבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא, מהתורה הקדושה ומהקהל הקדוש. במשך 4 שנים אי אפשר היה לבחור אותו לשום תפקיד בקהילה, ובמשך 4 שנים הוא לא היה יכול להתכבד בשום כיבוד בבית הכנסת, לא יכול היה לעלות לתורה וכדומה. תוך זמן קצר, ב-1655 תוקנה תקנה כמעט זהה בליבורנו, ההבדל רק היה במספר השנים שבהם האדם נשאר במעמד המיוחד הזה. באמבורג ב-1657 ובלונדון ב-1677. התקנה של לונדון היא מעניינת במיוחד, משום שבתקנה של לונדון נאמר שאלה שהולכים לברבנט או לצורפת יעברו את הטקס הזה ויאנשו בצורה הזאת רק אם יתברר שכשהם היו במקומות האלה הם חיללו את התורה. וכן, זאת אומרת, באותה תקופה הם יצאו מתוך הנחה, יכולת כבר בצורפת להסתובב, במיוחד במקומות כביונה ובורדו, ולקיים מצוות בצורה דיסקרטית, בלי שום בעיות, ואותו הדבר גם
באנטוורפן, שבאותם ימים אפילו נעשו ניסיונות לחדש את היישוב היהודי שם. עכשיו, אני בשעתו עשיתי, חקרתי את התופעה, בדקתי את כל המקרים באמסטרדם שהלכו לארצות האלילות ואלה שביקשו מחילה, ובדקתי לגבי כל אדם ואדם מי הוא היה, אם זה היה עשיר, אם זה היה אני, וברור, אני לא רוצה עכשיו לחזור, אבל מצאתי 80 מקרים, ולאחר מכן מצאתי עוד 3 מקרים. חלק גדול מן האנשים האלה היו אנשים די מרגינליים בקהילה, וכלומר הם לא מופיעים לא ברשימות של משלמי המיסים, לא ברשימות, אפילו לא ברשימות של מקבלי הצדקה, והיו לא מעט אנשים מעניים שנסו. אבל עכשיו, הרשימות האלה לא אומרות לנו הרבה, משום שאנחנו יכולים לפעמים רק לשחזר את התקופה, תקופת היעדרות. לדוגמה, אם אני רואה פלוני אלמוני ששילם מיסים, והוא שילם מיסים בצורה סדירה, ופתאום ב-1647 הוא מפסיק לשלם מיסים עד 1652, ניתן להניח שבתקופה הזאת הוא היה באחד מארצות האלילות, ובמיוחד שאנחנו רואים שב-52 הוא ביקש מחילה בבית הכנסת. עכשיו, יש מקרה אחד של דוד אנריקס, שברשימות הוא מופיע, ברשימה כשהוא ביקש מחילה, הוא מכונה או גליגו. זאת אומרת שהוא היה מגליסיה. אבל אנחנו לא יודעים עליו שום דבר, אנחנו רק יודעים שב-1650 הוא ביקש מחילה על הליכתו לארצות האלילות. אבל מסתבר שהאיש הזה, מתוך מה שמתגלה לנו בתיק אינקוויזיציה, בעידות שמישהו מוסר עליו, שהוא למעשה הסתובב באזור סנטיאגו דה קומפוסטלה מספר פעמים, ושהוא עזב את אמסטרדם והלך למקומות האלה לא פעם אחת, הוא התגלה פעם אחת, אבל הוא היה שם 3 פעמים, והוא נסע לסנטיאגו דה קומפוסטלה, הוא היה גליגו, כן, בגליסיה, כי אמו חיה שם, ופעם אחת הוא הלך כדי לגבות את חלקו בצבא. כן, תיקי האינקוויזיציה, אם כן, יכולים להשלים לנו לעתים את הסיפור. עכשיו תרשו לי להגיע אל האיש שלנו. ובכן, האיש שלנו נידון באוטו דפה בטולדו, שהתקיים בפברואר 1665 בכנסיית סן פדרו מרטיר. לא שרפו אותו, על אף העובדה שהעבירות שלו היו חמורות ביותר, כפי שאתם תוכלו עוד מעט לשמוע. הוא נידון למאסר עולם. מאסר עולם במקרים אלה משמעותו הייתה מאסר למספר שנים, כשהמאסר במספר השנים האלה היה למעשה בתנאים נוחים למדי. כלומר, הקושי בכל הסיפור הזה זה הייתה תקופה שבה נידון עבר חקירה, כלומר המאסר בזמן החקירה. זה באמת לא היה תענוג מפוקפק. אבל לאחר גזר הדין, לאחר האוטו דפה, בתקופת המאסר, שיכול היה להימשך 2-3-4 שנים, האסיר היה תחת פיקוח, הוא היה עובר איזשהו חינוך מחדש, הוא היה צריך כמובן ללבוש את הסן בניטו וכדומה. במקרה של האיש שלנו, כשהוא שמע את גזר דינו, אפשר להניח שהוא
חשב בליבו שחייף הוחזרו לו. ובכן, אני אספר עכשיו קצת את הסיפור, ולמעשה את הסיפור שלו אני יודע לשחזר אותו מתוך עדות שהוא מסר. את עיקר העדות הוא מסר במושב הראשון של בית דין האינקוויזיציה בטולדו, בסליחה, במדריד, כי הוא נאסר במדריד. וכעבור כמה חודשים העבירו את המשפט שלו לטולדו, ואת רוב הזמן, את רוב זמן החקירה, הוא נחקר בערך כארבע שנים, הוא היה בטולדו. והוא נולד ב-1624 בסביליה להורים נוצרים חדשים שהגיעו מפורטוגל, שניהם מויזאו, שהיא כ-80 קילומטר צפונית מזרחית מקוימברה. אבא שמו ארתור מנדס, האימא באטריס סילביירה. הם הגיעו לאנדלוסיה בהגירה המונית שהביאה באותה תקופה לא מעט נוצרים חדשים קסטיליאנים מפורטוגל לקסטיליה. בגיל שישה חודשים הוא עבר עם משפחתו לקדיס, עיר נמל שהייתה מאוד מאוד מעורבת בסחר הקולוניאלי של מלכות קסטיליה, ושם נולדו מרבית אחיו ואחיותיו. אמו נפטרה ב-1635 כשהוא היה ילד בן 11. מגיל 3 עד גיל 15 הוא הופקד חינוכו בידי מורים ישועים, ואין לנו חיבורים שלו. כלומר, אנחנו לא יכולים לשפוט את ההשכלה שלו על פי כתיבתו, אבל אנחנו בהחלט נתקלנו בחתימתו לא מעט, גם בתיקי האינקוויזיציה, גם באמסטרדם, לשם הוא הגיע בשלב מסוים, מצאתי את חתימתו. יש רק מכתב אחד קצר שהוא כתב, שאנחנו נגיע אליו. לפי כתב היד אפשר לראות שזה אדם שלא רק ידע קרוא וכתוב, אלא שהוא היה רגיל בכתיבה. ויש להניח שהוא קיבל חינוך ראוי מצד מורים ישועים ראויים. הוא ישב תקופה מסוימת במדריד, אביו הסתבך בעסקים והוגלה לאנטקרה, והוא הסתרף לאחיו באנטקרה, ואחר כך תקופה ארוכה הוא נודד בין כל מיני מקומות, אמפודיה, עוסק בכל מיני עבודות מזדמנות, מגיע לוולידוליד. אתם מכירים את המפה של ספרד, אז אתם יכולים לראות את המרחקים הגדולים. וולידוליד, ליאון, מלאגה, פלנסיה, ריו סקו, עד שחזר לאנטקרה. אני, כפי שאמרתי, את רוב הפרטים האלו מוסר במושב הראשון, כשהוא ביקש כעבור שבועיים, אחרי שהוא נאסר, הוא ישב בתא מספר 4 של האינקוויזיציה במדריד, ובמשך שבועיים היה לו מספיק זמן לתת לעצמו דין וחשבון. הוא ביקש להופיע בפני האינקוויזיטורים, ואז הוא שפך שם את עיקר העדות. הוא סיפר על עצמו וסיפר היסטוריה של מתייעת, היסטוריה רצינית, אם כי כפי שאתם תראו הוא ניסה בכל זאת לתת איזשהו צידוק לחלק ממעשיו. הוא עבר כעבור מספר חודשים לטולדו, בטולדו כעבור חצי שנה כירורג בדק אותו וקבע שהוא נימול.
ובתולד הוא נחקר מנובמבר 1661 עד דצמבר 1664. איך הוא נתפס, זה סיפור כשלעצמו מאוד מעניין, כל זה מופיע גם בתיק. הוא כבר הסתובב במדריד תקופה ארוכה, במדריד שני אנשים העידו על האיש הזה בעדויות שלהם בפני האינקוויזיציה, ללא קשר למשפט שלו. ושני אנשים העידו על אנשים שהם יודעים שהם היו נוצרים חדשים, קונברסוס, שאותם הם פגשו בקהילות יהודיות, אם זה בליבורנו, אם זה בוונציה, אם זה באמסטרדם, אם זה באמבורג, והוא מופיע בשתי עדויות כאלה. אחד מהם הוא אדם בשם פרנסיסקו דומינגו דה גוסמן, שזיהה אותו כיהודי מקיים מצוות באמסטרדם, ופגש אותו במדריד. אני עוד אספר איך הוא פגש אותו במדריד. והשני זה אדם נוצרי חדש מצרפת, מבורדו, יוסף גרסיה דה ליאון, שמסר פרטים על כמאה יהודים שאותם פגש בליבורנו, באמסטרדם ובמקומות אחרים. כלומר, הוא אדם נוצרי חדש, הוא בעצמו אף פעם לא התייעד, אבל הוא היה במקומות האלה, והוא מוסר עדות מסודרת על כל מיני אנשים שהוא יודע שהם היו נוצרים והם חיים עכשיו כיהודים. ובין האנשים שהוא מזכיר, הוא מזכיר אדם בשם פולנו פסטלדה. פולנו זה פלוני פסטלדה, ושהוא יודע שהאיש הזה, אביו, ישב בכלא האינקוויזיציה בין השנים 1646-47. פסטלדה זה הניקניים שלו, הכינוי, מן המילה פסטל. פסטלדה זה כתם בצורת עוגה, והכוונה היא לכך שהוא, כי הוא אהב לאכול עוגות, והוא מתואר גם כאדם שמנמן, לא גבוה מדי, אבל בעל מבנה גוף רחב. אנחנו יכולים, צייר יכול על פי התיאור לצייר בדיוק את האיש הזה. ואותו יוסף גרסיה דה ליאון, אחרי שהוא מסר את העדות הזאת, פוגש יום אחד במדריד, הוא לא ידע שהוא נמצא במדריד, פוגש אותו במדריד, באטוצ'ה, באזור אטוצ'ה, והוא מושך אותו, בשיחה, מושך אותו, הולך איתו, ומביא אותו ממש ליד בניין האינקוויזיציה. וליד בניין האינקוויזיציה הוא מיד מזיק את אחד השומרים, ומכניסים את אותו בכוח אל תור בניין האינקוויזיציה, וכך הוא נתפס. עכשיו, מי הוא האיש השני? האיש השני, פרנסיסקו דומינגו דה גוסמן, זה טיפוס מאוד מעניין, שצריך לעניין אנשים כמוכם שעוסקים פה במאמרות, כפי שהוא בעצמו מתאר אחר כך. היהודים כינו אותו אל טורקיליו, הטורקי הקטן, והוא יהודי ספרדי שבזמנו התאסלם בארץ ישראל, והמשפחה ניסתה להציל אותו, ואיכשהו הצליחו להעביר אותו לוונציה, ושם הרב אבואף הצליח להחזיר אותו אל חיק היהדות, הביאו אותו לאמסטרדם, שם חיתנו אותו ליתומה מליסבון, והקהילה שם מיד עמדה על קנקנו, והם חשדו בו שהוא מתכוון לנסוע לספרד ולמסור עדויות על נוצרים חדשים, ולכן
ופה אני מגיע, ופה אני מחבר בין הטורקיז'ו לבין פסטלדה, מה שאותו טורקיז'ו שהגיע בינתיים למדריד מספר, שכשהוא ישב באכסניה שלו במדריד, הופיע אותו קריסטובל מנדס באכסניו שלו ואמר לו, בשביל מה באת לכאן? והכל בטון מאיים. ומה שהוא מספר, שכבר בצרפת נודע שמאמסטרדם נשלחו שני אנשים כדי לרצוח אותו. ולפי הטענה של פרנסיסקו דומינגז דה גוסמן, האיש שלנו אמור היה לבצע את גזר דין מוות נגד המלשין הזה. אם הסיפור הזה נכון או לא, זה כמובן סיפור אחר, אבל זה כדי שתדעו כאן איך נתפס האיש. וכן, בעדות הזאת מספר בוידוי שלו בפני האינקוויזיציה, הוא מגולל את פרשת חייף, הוא אומר שהוא יצא מספרד ב-26 במרץ 1643. את התאריכים האלו הוא ידע בדיוק. הוא מספר איך הוא יצא מספרד, בכלל לא הייתה לו שום כוונה, הוא היה אז בן 19, לא הייתה לו שום כוונה לחזור ליהדות, הוא לא רצה, לא היה לו שום קשר עם היהדות. שני דודים שלו עם המשפחות שלהם יצאו לטייל מסביליה על איזושהי ספינה קטנה והגיעו לסן לוקר דה ברמדה, היה מזג אוויר יפה, ושם כן הוא היה צעיר, הם נסו, אז הוא הצטרף אליהם, הם עלו שם על אונייה אנגלית, ותוך המסע שנמשך חודש ימים, בדיוק חודש ימים, הם הגיעו לוונציה, אחרי שהשתהו במלטה, והוא אפילו הספיק במלטה ללכת לכנסייה ולהשתתף במיסה, והוא מגיע לוונציה, ובוונציה מקבלים אותו בני משפחתו, מסתבר שהמשפחה היא מויזהו, וזה שמקבל אותו, הוא הכיר אותו עוד מקדיס, כי מסתבר שהוא הגיע לקדיס והתאכסן אצל ההורים שלו לפני שנסע לאחת המושבות באמריקה, וחזר כעבור כמה חודשים, ועכשיו הוא מקבל אותו בוונציה. גם הדודים מתקבלים על ידי קרובי משפחה אחרים, והוא אומר, בבית של הדוד הזה תוך כמה ימים הפגיש אותי עם איזושהי דמות מיוחדת במינה, לבוש בצורה אוריינטלית, אדם ששמו היה מויסס דה טולדו, רף, ומויסס דה טולדו זה מביא איתו ביבליה ברומנסה, זה בוודאי התנ"ך בתרגום ספרדי של פררה, משכנע אותו על פי כתבי הקודש שהיהדות היא דת האמת, שהוא רק היהדות יש בה כדי להושיע, ודן איתו בשורה של פסוקים שונים ומתפלמס עם הנצרות, וממש זה לא לוקח הרבה זמן, שבוע, מעל אותו סוחר יהודי, גם השם של הסוחר מוזכר שם, שלמה טורו, ובטקס ברית המילה משתתפים שם כמה מיהודי המקום, מיהודי ונציה. הוא מתאר את הטקס, מתאר איך מלים אותו, ועם תום הטקס הוא מקבל מן הדות
זוג תפילין וטלית וסידור בתרגום לספרדית, וכעבור 20 יום הוא מגיע אל אחד מבתי הכנסת בוונציה, וזאת הפעם הראשונה בחייו שהוא משתתף בתפילה במניין בבית כנסת, ומתעטף בתלית, ומניח תפילין, והוא גם הסופר של האינקוויזיציה רושם כל דבר, אז הוא רושם גם את הברכה שהוא אמר אז בבית הכנסת: ברוך אתה אדוני אלוהינו מלג העולם, מלג העולם הגומל בחיידין טובו סגמלנו כל טוב. אני כותב, מקריא לכם מה שכתוב במשפט האינקוויזיציה, שזה ככל הנראה מה שהרושם הבין ומה שהוא מן הדברים שהוא אמר. עכשיו, הרושם הזה הבין יפה מאוד, הוא חזר במשפט הזה את במספר פעמים. קריסטובל מנדס חזר על התפילות היהודיות שהוא יודע, והוא חזר עליהן בעל פה, אז הוא ידע את כל תפילת, את כל העמידה בעל פה. הוא למעשה הוא ידע את אלוהי נשמה, את כל ברכות השחר, הוא ידע את הסידור בעל פה, משום שמסתבר שהסידור הזה לא מש ממנו בכל המסעות שלו, ורק כשהוא נסע למקומות ששם זה היה מסוכן, הוא לא לקח את הסידור, והוא ידע למלמל את התפילות בעל פה. רגע, אבל את התפילות הוא מלמל, זאת אומרת, הסידור הייתה, זה היה עברית באותיות ספרדיות? לא, זה שהוא... הכל היה בספרדית. זה עברית בתעתיק לטיני? זה לא עברית בתעתיק לטיני. היהודים בקהילות הספרדיות המערביות, הם כתבו בספרדית, לא באותיות עבריות. הם כתבו בספרדית. הם כתבו לעתים, חלק מן הדברים, היו קרובות יותר לג'ודסמו מאשר לספרדית. אבל אלה היו אנשים שעברו סוציאליזציה ספרדית בספרד לאחר שהיהודים עזרו שם, לכן הספרדית שלהם הייתה שגורה בפיהם, הם כתבו בספרדית ללא זיקה לספרדית היהודית. הסידור הזה לעומת זאת הוא כמובן סידור שראשיתו הנוסח הראשון נתפס בפררה, ואחר כך נתפס גם בוונציה, ואחר כך היו הדפסות של הנוסח של הסידור הזה גם באמסטרדם. היהודים הספרדים היה להם לא רק סידור תפילה, היה להם גם מחזור לכל מועדי ישראל, תורגם לספרדית. מן המשפט הזה אני למדתי משהו שלא ידעתי, ואגיד את זה כאן, כפי ש אגב התגלו לי כל מיני פרטים אחרים. הוא התפלל בבית הכנסת, החזן היה מתפלל בעברית, והוא אומר כל אחד מן המתפללים היה מחזיק את הסידור שלו והיה חוזר על התפילות בשפה שהוא יודע. זאת אומרת, היהודים כקריסטובל מנדס, ויכול מאוד להיות שקריסטובל מנדס מעולם לא למד עברית, הוא הסתדר עם הסידור שלו, והוא היה מתפלל בספרדית, והוא התפלל כל כך טוב שהוא ידע את הסידור הזה בעל פה. והתפילות, אפשר לבדוק את זה, זה רשום שם. כן, ובכן, הוא מספר, ואני רוצה כאן אקצר, יש כאן, הוא מגולל, המסע שלו הוא מסע מופלא. הוא נמצא קודם כל ב... אני רק לא הבנתי, זה תרגום לספרדית או שהוא אומר באותיות ספרדיות? לא, זה תרגום לספרדית, תרגום לספרדית. זה לא שהתפילה כתובה באותיות לטיניות, זה תרגום לספרדית, והוא והנוטריון
הסופר של האינקוויזיציה רשם את... הוא רשם את העברית. לא, לא, במקרה, סליחה, במקרה של ברכת הגומל, הוא אמר את ברכת הגומל בעברית. כן, אמרו לו, הוא היה בבית הכנסת, ואמרו לו, תגיד, והוא חזר על זה, ואת זה הוא זכר, משום שיש להניח שבמשך כל התקופה שהוא חי כיהודי, הוא אמר בברכת הגומל במקרים אחרים לכל מיני צרכים, והוא שמע גם את ברכת הגומל באמסטרדם, כל פעם שהיו מגיעים נוצרים חדשים לאמסטרדם והיו מצטרפים אל הקהילה היהודית, הם היו אומרים בבית הכנסת את ברכת הגומל. אז את זה הוא ידע בעל פה והאיש רשם, אבל את התפילות האחרות הוא רשם בספרדית. עכשיו הוא מתאר את, קודם כל את ונציה. הוא היה שנה בוונציה. הוא מתאר את משהו רע בגטו. הוא אומר שיש בוונציה קרוב בין 7,000-8,000 יהודים. הוא אומר שהוא יכול לזהות את כולם על פי מראה פניהם. הוא מתאר את הסומבררו קולורדו, את הכובע האדום שהיהודים נאלצו לחבוש. ומוונציה הוא עובר לפדואה, ובפדואה הוא שוהה שנה וחצי, והוא מתרשם ממספר הסטודנטים היהודים שלומדים בפדואה, והסטודנטים היהודים פטורים מלרבוש את הכובע, ושם הוא התפלל בבית כנסת קטן שהתפללו בו מעט אנשים, אוכלוסייה יהודית דלילה. הוא מזכיר גם את היהודי שאצלו הוא התאכסן. מפדואה הוא מגיע לוורונה, לא הייתה לו כוונה להישאר שם, אבל הוא הגיע ערב שבת, אז הוא כבר נשאר בוורונה. ובוורונה הוא מכיר את העדה של היהודים הספרדים ואת בית הכנסת של משפחת אבואב, ומשם הוא עובר למנטואה, למודנה, לגואסלה, לרג'יו. בכל המקומות האלה הוא לא התעכב ולא יצר קשר עם יהודים מקומיים עד שהוא מגיע לפירנצה. בפירנצה הוא שוהה 3 ימים, הוא הלך לבית הכנסת של היהודים בגטו, ושם הוא התפלל בנוסח האיטליאני. משם הוא מגיע לפיזה ללילת לילה, לא פגש שם יהודים, אבל הוא עובר לליבורנו, ובליבורנו הוא נשאר 2.5 חודשים, פוגש הרבה מאוד יהודים, מתרשם מכך שהם לא גרים בגטו, הם לא חופשים שם כובע ואין להם שום סימן מיוחד, אבל כל היהודים מתרכזים ברחוב אחד, מספרם עצום, בית הכנסת שלהם גדול מאוד, אבל הוא לא מצליח להכיל את כל יהודי העיר, ולכן חלק מהמתפללים נאלצים לעמוד בחוץ ולהתפלל בחוץ. והוא מתפלל 3 ימים באותו בית כנסת עד שהוא מגיע למסקנה שזה לא נוח לו, ואז הוא מחליט להתפלל באכסניה. עכשיו אני רוצה שתבינו, הוא יכול היה בכל הדברים האלה להגיד, רק כשהייתי בוונציה ובזמן הראשון התפללתי, כי לא היה לי נעים, כי הייתי שם עם... לא, הוא אומר שבכל מקום הלכתי לבית הכנסת. והוא אומר, בכל התקופה הזאת התפללתי 3 פעמים ביום. ובמקומות שבהם היו בתי כנסת, הייתי מתפלל בבתי הכנסת. כשלא הייתי במקום שיש בית כנסת, הייתי מתפלל ביחידות באכסניה שלי. כלומר, הוא מפליל את עצמו בצורה הקשה ביותר. משם הוא עובר לפרמה, והוא מספר שבפרמה אין יהודים. ומשם הוא עובר למנטואה, יש שם יהודים, אבל הוא לא הכיר אף אחד. אחר כך הוא עובר לגנובה, נשאר שם שבוע, לא ישבו שם יהודים, אבל הוא אומר, הוא קיים מצוות ביחידות. לפני כן הוא חזר 4 חודשים לוונציה, להיפרד ממשפחתו, והוא יוצא בדרכו לצרפת.
עכשיו, מה שמעניין, בצרפת באותה תקופה יש כמה מרכזים רציניים של נוצרים חדשים, בעיקר בבורדו ובביונה. בתקופה הזאת המרכזים האלה הם מקיימים קשרים אדוקים עם הקהילה באמסטרדם. הייתי אומר שבשנות ה-40 זה עדיין מוקדם, אבל בשנות ה-50-60 כל אדם יכול היה לקיים את הפולחן היהודי בצורה דיסקרטית, ויש אפילו תיאורים, מדאם דולנואה כותבת בזיכרונות שלה שהיא ביקרה בבית הכנסת של היהודים ביונה בשכונת סנט אספרי, והיא מתארת את זה כדבר מובן מאליו שיש שם בית כנסת של היהודים. אבל הוא לא מספר, הוא היה 6 חודשים בצרפת, והוא לא מספר שום דבר על הנוצרים החדשים. הוא אומר שם לא קיים שום קשר עם נוצרים חדשים, הוא נשאר בצרפת כי הוא רצה להכיר את המדינה, ועשה יופי של טיול. הוא היה במרסי, באל, במומפליה, בבזיה, בקרקסונה, בטולוז, בבורדו, בין שבוע לשבועיים בכל מקום. הרושם שלך הוא שהוא מנהל איזשהו יומן שמתוכו מגיע, או שזה מזיכרון? לא, זה היה מזיכרון. אנשים, תראה, אנשים זוכרים דברים כאלה. ברור שיש דברים ש... נחרטו בזיכרונו. אם הוא היה בפדואה אצל אדם מסוים, אז הוא זוכר את השם של האדם הזה. כן, הוא זוכר שבמקומות מסוימים הוא התעכב, במקומות אחרים הוא לא התעכב. תראה, מהניסיון של כולנו, אנחנו זוכרים, בעיקר בתקופה שאני הייתי צעיר, והייתי נוסע לאיזשהו מקום, הייתי זוכר אחר כך, אפילו לכל מוזיאון שהלכתי. עכשיו, כשאני נוסע, אני זוכר בערך שהייתי פה והייתי שם, אבל הוא זכר את הדברים האלה, והוא מגיע לאמסטרדם מצרפת. הוא מספר באיזשהו מקום מה התכלית של המסעות האלה? מה? התכלית של המסעות האלה זה בוודאי, קודם כל, באיטליה הוא מספר שהוא חי כל הזמן מנדיבותם, בזכות נדיבותם של יהודים שתמכו בו. אבל הוא לא עבד, רוב הזמן הוא היה התהלך בטל, והיו לו, היו שם יהודים טובים שתמכו בו, עד שהוא מגיע לאמסטרדם. כן, הוא מספר, הסיפור הוא שהוא חזר ליהדות, או הצטרף ליהדות, זאת הייתה, אם תרצו, מקריות, טעות, תאונה, והוא נוסע לאמסטרדם. באמסטרדם יש משפחה, הוא נמצא אצל המשפחה הזאת. הוא מזכיר כמה מן האנשים שאיתם הוא היה בקשר באמסטרדם, ממשפחת פינטו, ממשפחת אוסוריו, ממשפחת פרנקו מנדס. מעניין שחלק מן האנשים האלה קשורים לויזהו, וזה ברור שיש כאן קלנים משפחתיים, אנשים ממקום מסוים, אבל עם חלק מן האנשים, מתוך מה שנרמז מן הסאבטקסט שלו, אפשר להבין שכשהוא עוד היה בספרד, אביו ניהל עם חלק מן האנשים האלה קשרי מסחר, למשל עם משפחת פינטו. הוא מזכיר את הרב מורטרה ואת שני הבנים שלו, את מנשה בן ישראל. הוא מזכיר את יעקב יהודה ליאון טמפלו, מי שבנה את התבנית ההיכל. הוא מזכיר את המשורר מנואל דה פינה, יעקב מנואל דה פינה, שהיה אחד המשוררים המוכשרים ביותר בקהילה הזאת, שכתב ספר פורנוגרפי מזהיר שהוחרם על ידי הקהילה, ושלפי מה שהוא מספר היה לו גם בית משחקים, קאסה דה חואגו, שיהודים היו באים למקום כזה גם להיפגש וגם כדי
לאמר ו... עכשיו, בתוך כל זה הוא הגיע לאמסטרדם ב-48, אבל ב-49 הוא מספר, וזה מעניין מאוד, שהוא נסע לספרד. והנסיעה הזאת לספרד היא פשוט מאוד לסרט. הוא אומר שהוא נסע, התעכף קודם בבורדו ללינת לילה, ונשאר חודש וחצי. לא מזכיר שום מגע עם יהודים, לא דיבר על ענייני דת, אפילו לא עם אדם בשם דיאגו רודריגס קרדוסו, איש סודו ומטיבו. עכשיו תראו, לדיאגו רודריגס קרדוסו, זה כדי שתבינו את הסיפור הזה, לדיאגו רודריגס קרדוסו יש תיק כזה באינקוויזיציה הספרדית. הוא אף פעם לא נתפס. התיק זה על פי עדויות שנמסרו נגדו, והם אספו נתונים, ומסתבר שהאיש הזה, דיאגו רודריגס קרדוסו, היה לו בית כנסת פרטי בבית שלו, וששם התנהלו תפילות יהודיות בצורה המסודרת. קארו קארו ברוכה מביא בין המסמכים שהוא פרסם עדות מתוך המשפט הזה, שאפשר לראות שמדובר פה במתייעד רציני מאוד. עכשיו תראו, אני מחזיק כאן את הספר שלפי דעתי הוא ספר חשוב, ואפשר ללמוד ממנו הרבה, של דייוויד גרייסבורד, Souls in Dispute. והוא אגב מתייחס בספר הזה לתופעה הזאת של ההליכה לארצות האלילות, מזכיר גם את המחקרים שלי. הוא מזכיר את המשפט של האיש שלי כאן, כל מה שהוא אומר לא נכון. זה מדהים, אבל כל מה שהוא אומר לא נכון. אבל אני לא נכנס לפרט זה או פרט אחר, כי הוא לא מוסר הרבה פרטים. האונטרסטשור זה שהאיש למעשה חזר לספרד, זאת דוגמה מובהקת לכך שאנשים האלה, הזיקה שלהם ליהדות וכל הסיפור הזה, כל הדברים האלה הם מקריים, והכל זה תלוי בכל מיני נסיבות, והנה הוא חזר לספרד וזהו. אבל מה שהוא מספר, שהוא מסר עדויות על יותר מ-100 אנשים, הלשין עליהם בעצם, וגרם לכך שחלק מהם הוצאו להורג. וזאת היא, כלומר, אם קריסטובל מנדס היה חי, זאת הייתה צריכה להיות עילה לתביעה משפטית. משום שאחד הדברים הנפלאים בעדויות שלו, שהוא ניזהר מלהפליל אנשים שעלולים להיתפס. ואנשים שיושבים בצרפת, שזה לא ספרד, הם אנשים שמסתובבים הרבה, הם מגיעים לספרד. אז הוא לא מוסר שום דבר. אגיד לכם יותר, הוא מספר על מורטרה שכבר נפטר, ומספר על מנשה בן ישראל שכבר נפטר, ולגבי יצחק אבואב הוא אומר פולנו חכם אבואב, ולא מזכיר את השם ולא מזכיר פרטים, כי אבואב חי. אני חושב שיכולות להיות גם סיבות אחרות למה הוא לא הזכיר את השם, אבל הוא לא מנדף לאינקוויזיציה פרטים על אנשים שהוא עלול לסבך אותם. עכשיו הוא חוזר לספרד, הוא מגיע למדריד אחרי שלא היה בספרד במשך תקופה של 6 שנים, שוהה 8 ימים במדריד, לא יוצא מאכסניה, ויוצא רק פעם אחת כדי להשיג חמור, ועם החמור הזה הוא מגיע לסביליה, משום שלנסיעה הזאת הייתה מטרה רצינית מאוד,
להביא את אמו החורגת ואת אחותו היחידה שנותרה בחיים, אמו לאמסטרדם. והוא ככל הנראה קבע איתם להיפגש באיזשהו מקום בסביליה. הוא מגיע עם החמור, אבל הוא לא נכנס לסביליה, והוא מתעכב בכפר קטן ליד סביליה, טוסינה, ומחכה שם לאם החורגת ולאחות שמגיעות עם משרתת מאורית, אישה סקינה. והוא יוצא עם שלוש אנשים למסע בחזרה, הם עולים באיזשהו מקום על קרקרה בצרפת, הם עוברים את כל הדרך של צרפת. הוא מספר שבאמצע הדרך אנשים שאלו אותו האם הוא נימול, כשהוא השיב בחיוב, לא דיברו על זה יותר והפסיקו בכלל לדבר עד שהגיעו לאמסטרדם. כן, אתם יכולים לשאול למה הוא צריך היה לספר גם את הסיפור הזה, כי זה כבר סיפור שמחמיר עוד יותר את מצבו. לא זו בלבד שהוא חזר ליהדות, שהוא עוד יכול להגיד שזאת הייתה תאונה, הוא מחזיר כאן, הוא נכנס לספרד, מרמה את האינקוויזיציה, מרמה את הרשויות, ומביא שתי נשים אל חיק היהדות. זה הדברים שהוא מספר שם לגבי קליטתם של שתי אנשים, מאלפות ביותר. כלומר, אפשר ללמוד מן המשפט כל מיני דברים שאנחנו לא כל כך יודעים ממקורות אחרים. למשל, שנשים לא נשואות לא היו באות לבית הכנסת אלא ביום כיפור, כך שהאחות כן מגיעה איתו, הם יחד עם האם החורגת באות לבית הכנסת, אבל אחר כך עד יום כיפור היא לא הופיעה בבית הכנסת. ועכשיו יש כאן תיאור מאלף, הוא מספר איך הוא נסע לאישה, הוא קריסטובל מנדס, צעירה מקומית, ואחותו התחתנה באותו יום עם אחיה של אשתו של קריסטובל מנדס. כלומר, אח ואחות התחתנו עם אח ואחות, דבר שהיה מאוד מקובל. הייתי אומר, בספר של מנשה בן ישראל הוא מתאר שם איך צריך להתחתן. יש לו ספר תסורו דוסדינום, שזה כעין שולחן ערוך בספרדי, בפורטוגזית, והוא אומר שאסור להתחתן על כבוד, בגלל כסף, כלומר, ולא צריך להתחתן בגלל מעמד חברתי, ולא צריך להתחתן בגלל התאהבות. נישואים עקב התאהבות, הוא מכנה אותם נישואי כאב, מטרימוניוס דור, כי הם גורמים לכאב, כן? אחרי שהאהבה פגה באות כל הצרות. אז הנישואים הטובים ביותר הם נישואים דה קונבניינסיה, כלומר שאתה מתחתן עם מי שמתאים לך. וברור שמדובר כאן בסידור משפחתי, כן? שתי משפחות מתחתנות כאן, החופה מתקיימת באותו יום בביתו של קריסטובל מנדס. הוא מתאר את החופה, מי שערך את הקידושין היה רב אחד שקוראים לו מנשה בן ישראל, והוא מתאר את הטקס, כולל את שבירת הכוס, והוא מספר שנכחו שם הרבה מאוד אנשים, כולל הולנדים שהיו באים להזדמנויות כאלה מתוך סקרנות. עכשיו הוא כבר הקים משפחה. אנחנו יודעים מתוך המסמכים של הקהילה שהוא משלם מיסים בקהילה, 20 גילדן לשנה. זה מלמד שזה אדם מהמעמד הבינוני בקהילה. מעמד הבינוני בקהילה כזאת זה לא מעט כסף, משום שזאת קהילה של אנשים עשירים. אבל לא רק זאת, הוא משלם גם את מס האימפוסטה, שזה מס ששילמו בקהילה על המסחר.
על, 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 על יבוא וייצוא. זאת אומרת שהוא מעורב בסחר בינלאומי. ובינתיים נולדו לו ילדים, כפי שקרה באותם מקרים, חלק מן הילדים נפטרו בגיל הרך. ואז, כן, בתוך כל הטוב הזה, בשנת 1660, הוא נוסע לספרד, ואנחנו לא יודעים בדיוק למה הוא נוסע לספרד. האם הוא נסע לספרד בגלל אותו קומפלוט? להרוג את, את המלשין ההוא? אולי הוא נסע מסיבות אחרות? אולי הסיבות הן מורכבות? כשהוא נתפס הוא טען שני דברים, שהוא יצא מספרד לא מתוך כוונה לחזור ליהדות, ושהוא חזר לספרד מתוך כוונה לחזור אל חיק הכנסייה. זאת אומרת, סיפרתי לכם את כל הסיפור הזה, אבל אני באמת מצטער מאוד. הנה, אני רציתי לחפר על אבונותיי. עכשיו, האינקוויזיציה לא קונה כל כך מהר סיפורים כאלה. אם רצית לחזור אל חיק הכנסייה, הייתה לך הזדמנות, כשעברת את הגבול בעירום, למה לא נכנסת מיד אל תוך, למה לא יצרת קשר עם האינקוויזיציה? למה חלפו כבר 10 חודשים? ואז תפסנו אותך, ועכשיו אתה מספר. כלומר, הוא מספר, אני לא נכנס כאן אל כל הפרטים, אבל זה הארגומנט העיקרי. מה שהוא מספר במשפט הזה, זה לא במשפטים של נוצרים חדשים של המאות ה-16-17, אתם יכולים לראות שהיהדות היא משהו מאוד משונה. הם לא יודעים בדיוק, מקיימים משהו שזה לא בדיוק פסח, שזה לא בדיוק שבת, שזה לא בדיוק כשרות. הוא מספר להם מה הם הפסוקים שמופיעים בתפילין, מה זה בדיוק תלית. הוא מספר להם על כל הצומות, צום צום, והוא מדגיש שהוא היה נוהג לצום, ולא רק, הוא היה גם צם תעניות יחיד, מתוך דביקות דתית. כשבוחנים אותו בידיעותיו בנצרות, אז מסתבר שהוא כבר לא ידע להצטלב בצורה הנכונה, ומלמל את הפאטר נוסטר בלי להזכיר בסיום את ישו. הוא אמנם זכר את האב ומריה ואת הקרדו, אך שכח דברים אחרים על הנצרות, אבל הוא ציין שהוא למד אותם בצעירותו. כלומר, לעומת הידע המאוד מרשים ביהדות, רואים שהוא התרחק מן הנצרות. כשקוראים את הדברים האלה, אתה שואל את עצמך, מה הם עוד רוצים? מה הם עוד רוצים? למה הם לוחצים עוד? הרי הוא סיפר להם את הכל, ואתה רואה שהם לא מרוצים. הרי את הרוב הוא סיפר כבר במושב הראשון של האינקוויזיציה עוד במדריד. יש להם את כל הנתונים, מה הם רוצים עוד? ואז הם נותנים לו איזשהו רמז. הם אומרים לו שהם יודעים שב-1642, זאת אומרת שנה לפני שהוא עזב את ספרד, הוא קיים מצוות עם אנשים אחרים, והם נותנים שם רמזים, ואז הוא, בחלק קטע הזה הוא נשבר, ואז הוא מספר שזה בעצם התחיל כבר ב-1637, הוא היה עם אבא שלו באבילה, זה היה יולי, אבא שלו אמר, שאל אותו האם תהיה מוכן, הוא היה אז בן 13, כן? אבא שלו אמר לו, אתה תהיה מוכן לעצום היום? הוא אמר כן, הם צמו. רק אחר כך הוא מספר שהתגלה לו שזה היה תשעה באב. ובסוף הצום האבא אמר לו, אתה יודע למה צמת? אנחנו צמנו כי אנחנו יהודים.
והוא מספר לו ואומר לו שזאת ידעת האמת, אבל אסור לך לספר את הדברים האלה כי זה מסוכן, אסור שהאינקוויזיציה תגלה זאת. ואז מאז אותו אירוע הוא מתחיל לקיים מצוות עם חוג משפחתי שכולל את הדודים והדודות, כולל שני הדודים שאיתם הוא יצא לוונציה, כולל אישה שאחר כך תהיה אימו החורגת. הוא מתאר שם משהו שהוא נדיר מאוד אצל הנוסים, וזה חנוכה, כן? הדלקת נר בחנוכה. ו אז מסתבר לנו שהאינקוויזיציה גם ידעה עוד משהו, והמשהו הזה הוא, טוב, אבא שלו מת בכלא אינקוויזיציה אחרי שהוא עזב את ונציה. את זה בוודאי שקריסטובל מנדס ידע. אבל בשנת 1651 התקיים בסביליה אוטו דפה, שם קריסטובל מנדס נשרף בדמות, כלומר התקיים נגדו משפט אין אבסנציה לאור כל העובדות שנאספו נגדו, והאיש הזה הוא אם כן מבחין, בהגדרת האינקוויזיציה, רלפסו, כלומר זה אדם שחזר לסורו, אמנם בתנאים מאוד מיוחדים. כלומר כשמגיעים אל הקטע הזה בתוך הסיפור הזה המרתק, שאני מקווה שהצלחתי להעביר לפחות חלק מהמתח שטמון בו, זה ברור שהאיש הזה אבוד. כבר שרפו את דמותו, עכשיו התגלו כל הסיפורים האלה עליו, על קיום המצוות, הוא רימה אותם עד לרגע האחרון, ובכל זאת לא סיפר את הכל. וזה ברור שהוא יצא את ספרד לא כמי שלא, כמי שנסע לטייל עם הדודים והדודות, אלא כמי שהיו, הייתה לו כוונה להצטרף אל הדת היהודית. אבל גזר הדין הוא באמת מפתיע. כלומר, הנוסח הראשון שלו כולל גם עבודת פרך, שלוש שנים כמשותאי, שזה באמת תענוג מפוקפק, אבל הם מבטלים את זה תוך שבוע או משהו כזה, ואז הם רק מאסר עולם. והוא בתיק אנחנו מקבלים גם אינפורמציה על כיצד המאסר הזה מתנהל, יש דיווחים, הוא מתנהג יפה, מקיים את כל מה שנדרש ממנו, הוא לומד את מה שהוא צריך ללמוד, משתתף במיסות, מתוודא. ואז בשנת 1668, 19 במאי, כלומר בערך כבר קרוב ליותר משלוש שנים שהוא יושב בכלא, שהוא מרצה את עונש המאסר, מתקבל מכתב של אברארד ניטארד, לא פחות ולא יותר. אברארד ניטארד הוא ראש האינקוויזיציה באותם ימים, גרמני, והוא הכומר המוודא של המלכה, דמות רצינית מאוד. הוא כותב להם שהוא עיין בתיק והוא מאוד התרשם מההתקדמות של הסיר הזה, והוא מציע לשחרר אותו, כמובן להגלות אותו, לאסור עליו לשבת במדריד ובתולדו, לאסור עליו לשבת במקומות שבהם ידוע שהוא קיים בשעתו את היהדות, ואוסרים עליו להחליף את שמו. ממש בימים שבהם ניטארד כתב את המכתב, וכנראה ששני המכתבים האלה הצטלבו, מופיע בתיק מכתב אחר, הפעם מכתב של קריסטובל מנדס, כתוב בכתב ידו, וזה למעשה
היצירה היחידה שיש לנו פרי איתו של קריסטובל מנדס. זה מכתב שהוא כותב לאינקוויזיטורים, הוא כותב שהוא כבר שרוי ללא אישה מאז 1660. אין שום סיכוי שאשתו תצטרף אליו, אין שום סיכוי שאשתו תתנצר, ולכן הוא מבקש שירשו לו לשאת אישה קתולית. מוכן, הוא מוסיף נימוק נוסף, כן? הוא קשור לאשתו בדרגה רביעית, כך שמבחינה קתולית הנישואים שלו הם לא כשרים במיוחד. אנחנו לא יודעים שום תשובה, האם הוא קיבל תשובה מהאינקוויזיציה או לא קיבל תשובה, אנחנו לא יודעים. התיק עוד עומד להיסגר והוא כמעט נסגר, ואז מופיע המסמך האחרון, וזה מכתב ששלח מישהו, לואיס מרקס קרדוסו, שכותב שהוא קיבל מכתב בחתימת קריסטובל פרנקו ששוהה במדריד, והחשד הוא שאותו קריסטובל פרנקו זה האיש שלנו, ואם כך הדבר, הוא הפר את התנאים, הוא נמצא במדריד על אף שהדבר נאסר עליו, והוא שינה את שמו. ואז האינקוויזיציה מצווה לתפוס אותו, ואז תיק האינקוויזיציה נחתם ואנחנו לא יודעים מה קרה. זה סיפור שתם ולא נשלם. אם אנחנו קוראים את מה שכותב גרייסבורג, גרייסבורג בעצם כותב שהוא נשאר תקוע בספרד, כן, גלשין על אנשים, אי אפשר הוא כותב שהוא הביא את אמו ואת אחותו, לקח איתם לצרפת, כן, זה לא ברור למה דווקא בצרפת. זה נכון שהוא עבר איתן את צרפת, אבל הוא באמסטרדם, יש לנו גם את הרישום בעירייה של הנישואים שלו ושל אחותו, אנחנו יודעים איפה הוא גר באמסטרדם, את הכל, אבל מה קרה איתו? התיק של האינקוויזיציה לא מספק לנו פרטים נוספים, אבל בקף ח' בכסלף תף למד זין, שזה השלושה בדצמבר 1676, כן, אברהם מנדס, או בשמו העברי אברהם פרנקו דה סילביירה, מבקש מחילה בבית הכנסת באמסטרדם על זה שהוא הלך לארצות אלילות. עכשיו בוא נפעיל קצת את הדמיון שלנו. הדבר האחרון ששמענו עליו זה מ-1670-71. יש לנו עדיין 5 שנים שאנחנו לא יודעים בחמש השנים האלה מה קרה, לאן הוא נעלם, כי לאמסטרדם הוא הגיע בסוף 1676. עכשיו אני רוצה שתחשבו קצת, הוא עזב את אמסטרדם ב-1660, הוא מגיע לאמסטרדם ורואה את בית הכנסת הגדול שלא היה קיים כשהוא עזב. הוא נחנך ב-1675. הוא הפסיד את כל ההתעוררות השבתאית ששיגה את כל יהודי אמסטרדם בימי ההתעוררות הגדולה. הוא אגב הפסיד גם את הימים הנוראים בימי הפלישה הצרפתית ב-1672. כל זה הוא הפסיד. כמובן הוא לא ראה את ביתו היחידה שנותרה בחיים גודלת ומתפתחת, והוא פוגש את אשתו האגונה, או שהייתה אגונה, אבל פי שאף אחד לא הכריז עליה כעל אגונה, ואנחנו לא יודעים האם הוא לקח לו אישה קתולית או לא לקח לו אישה קתולית. אלה הם דברים שאנחנו אף פעם לא נדע, אלה הם דברים שהוא
לקח איתו לקבר, אנחנו יודעים בדיוק איפה הוא נקבר. הוא נקבר באודרקרק, רשום, יש לנו, המצבה לא קיימת יותר, כי רוב המצבות בתקופה הזאת שקו בתוך האדמה, בתוך החול שליד האמסטל שם, אבל אנחנו יודעים, כי רשום בפנקס מה היה כתוב במצבה, אשתו חיה מספר שנים אחריו, אנחנו יודעים על בינתיים זה סיפור, כי אני המשכתי כמובן לבדוק ואני ארחיב עוד את הדברים, מה קרה עם אחותו, אז באמת גיסו התפתח נורא יפה, ואנחנו רואים שהוא אדם עשיר שמשלם אימפוסטה, והוא לעומת זאת אנחנו רואים שלאחר שהוא חזר חלק מהשנים הוא לא משלם אפילו מס בקהילה, זה ברור שהוא אדם שלא התעשת, אבל הבת מתחתנת אחר כך עם אלמן עשיר, ואנחנו יכולים לראות גם שם דברים מעניינים, אבל זה הסיפור. כלומר, זה הסיפור, והסיפור יש בו, בנוסף לכל הפרטים שאנחנו יכולים ללמוד מתוכו על הבזורה הספרדית המערבית, על ליבורנו ועל פדואה ועל ונציה ועל בורדו ועל ביון, כלומר כל מיני פרטים שאני כמובן לא הזכרתי כאן, אבל יש, אני מפסיק כבר, כדי שתוכלו לשאול, אני מתנצל. לומדים כאן משהו מאוד מעניין, הרי יש לנו הרבה תיקי אינקוויזיציה שנסגרים בצורה כזאת. אסור להסיק מסקנות מפליגות מדברים שהאינקוויזיציה לא יכולה לספק לנו את המידע. אני כשגמרתי לקרוא את התיק הזה אמרתי, בוא נבדוק את המאמר שכתבתי בשעתו על ארצות האלילות, ואני עובר על המאמר ועובר על הטבלה ופוגש את את האיש הזה, ואז אני מתחיל לעשות את כל המחקר ההמשך, את כל מרכז ההמשך שאני עוד עוסק בו, אבל מישהו שעוסק בתיק הזה והוא לא חייב להגיע, כלומר זה באמת מקרה שאני כתבתי בשעתו את המאמר ושהאיש הזה מופיע שם ברשימה הזאת, ואני יכולתי לעקוב אחרי כל המידע הזה ולמצוא אותו, אבל אי אפשר לבוא בטענות לחוקר אינקוויזיציה שמנתח את התיק ולא יודע את הדבר. אבל מה שכן אפשר לדרוש זה זהירות. המציאות של הקונברסוס, הנוצרים החדשים, היהודים החדשים, בעת החדשה המוקדמת, היא באמת מציאות. יש מושג יפה של גרייסבורד שהוא משתמש בספר שלו, שייפלסנס, כלומר חוסר צורה, היעדר צורה, כן. זאת אומרת שיש כאן משהו שיכול ללבוש כל מיני צורות, וצריך כמובן לתת למסמכים לדבר ולהוציא מהם את הצורה או את הצורות המתבקשות. איזה מין אדם הוא היה? תסיקו אתם את המסקנות. יש כמובן כאן כל מיני דברים לכאן ולכאן. אבל זה ברור שהסיפור הזה יש בו כדי ללמד לא מעט על השיבה, על הקונברסיה, ועל ההליכה בין ארצות האלילות לבין הטרס דה ג'ודסמו, ארצות היהדות או ארצות החופש. זהו. טוב, הראש שלי מזמזם שאלות, אבל אני פותח את כן, סיפור מרתק, אני אפילו ציפיתי שמשהו יקרה מחמור. זה לא קרה.
יש לי שאלה על, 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 על הביקורת שבהתחלה אתה, הייתה לך ביקורת על, על היסטוריונים שאומרים שאנשים של דור רביעי, חמישי, של נושאים חדשים, שהם חוזרים ליהדות בעם שלו. זה גם עניין של הגדרה כמובן. אז, אז בשטח, אז הקהילה היהודית באמסטרדם, בשבילם הם יהודים, אין בעיה. ונראה לי גם שווטינסקי אומר, בשבילם זה לא היה בלבול, פשוט היה ברור, היה מריר. מי אומר? דניאל שווטינסקי. כן. הוא לא אוהב את כל הדיבורים על האנשים עם זהות מבולבלת, הוא אומר לא, באמסטרדם בשבילם זה היה ברור. אבל מה אם למשל הנוצרים בהולנד, ואני יודע שזה לא היה מקרה, אבל נדמיין שלפי הנוצרים בהולנד זה באמת כן היה המרדת. אז איך, איך, אז מה אומרים? אז מי מגדיר בדיוק מי, אם זה היה... סליחה, למה אתה מתכוון בשביל הנוצרים? אתה אומר שבשביל הנוצרים במאה ה-17 מה שעבר על היהודים זאת המרדת? לא, אני אומר שלא, אני אומר שלא, אבל אני אומר, אם זה היה המקרה, כן? אז, אז זה מתחיל להיות יותר בעייתי. אז האם הם הפכו המרדת, זה באמת עניין של, של, של הגדרה. אז אני יכול להבין, הזכות של היסטוריונים שאומרים, בסדר, לפי הקהילה היהודית באמסטרדם, זה לא היה המרדת, אבל אנחנו יכולים להחליט שכן המרדת, כי הם היו נוצרים. תראה, אתה צדקת, אתה צודק בדבר אחד, זה הכל עניין כמובן של הגדרה. מה שחשוב זה לשים את הדברים על השולחן. מה שאני טוען כאן, שאין שום סיבה להתנפל על מי שכותב הם חזרו אל חיק היהדות. משום ש... משום ש... יש גם מקום להתחשב בהגדרות של אנשים שחיו באותה תקופה. כלומר, הקהילות שקלטו אותם התייחסו אליהם לא כאל גיירים. כי אם, תארו לעצמכם, אם הקהילות האלה היו קהילות של גיירים, היינו צריכים לכתוב את ההיסטוריה הזאת בצורה לגמרי שונה. האנשים האלה כשהם מצטרפים ליהדות, חלק מהם הם כהנים, וחלק מהם הם לוויים, וחלק מהם מביאים עמם שם משפחה שהיה השם המשפחה היהודי שלהם בספרד ובפורטוגל בעשור האחרון של המאה ה-15, כפי שקורה בכמה מן הסיפורים האלה. אצל גיירים אין כהנים. כן, אדם שמתגייר, כן, לא יעלה לתורה בבית הכנסת בתור כהן. אבל משפחת פריירה באמסטרדם הייתה משפחה של כהנים. והברון לופס סואסו שהצטרף לקהילה באמסטרדם ב-1653, והוא מיד כבר הפך להיות פיגורה פרומיננטית בקהילה, ושלוש שנים לאחר מכן הוא נבחר כבר כפרנס, כחבר המעמד של הקהילה, כי זה טווח הזמן המינימלי שהיה צריך כדי להיבחר למעמד, וכמובן הוא היה עשיר והם רצו למשוך אותו לתפקידים כאלו. ובשנה שהוא היה פרנס, הוא השתתף בהחרמת שפינוזה, כן? שבוודאי היה הרבה יותר מעורה ביהדות מאדון סואסו. אבל הוא לא ראה את עצמו כמומר, על אף העובדה שמבחינה, או כגר, על אף העובדה שמבחינות רבות, יש לו אח אחד שהוא בישוף, הוא פרופסור לתיאולוגיה בסורבון. כן, זה אלה הם דברים שקורים לעתים תכופות במשפחות האלה, שהן משפחות חצויות. אני דיברתי עם סווצ'ינסקי, אני כבר שנים לא דיברתי איתו, כי הוא קצת נעלם, אבל הוא, דיברתי איתו הרבה על הדברים האלה, ואני יודע שבהרבה דברים אני מסכים איתו, והרבה דברים אני לא מסכים איתו. אני חושב שהמושג של קבע פן פרח,
בשעתו ההיספניסט ההולנדי, היהודי ההולנדי הידוע, במאמר שהוא כתב בהולנדית, חספלייט זילן, שזה נשמות חצויות, זה יצא אחר כך בספרדית תחת הכותרת אלמס אל ליטיקיו. אני חושב שזה מושג יפה. לגבי חלק מן האנשים האלה זה בהחלט נכון. אני לא חושב ש... אני חושב שהדמות הזאת שאני תיארתי כאן היא הרבה פחות מורכבת. אני לא חושב ששם הייתה נשמה חצויה. מדובר פה באיש פשוט, במובן מסוים פשוט מאוד, לא תיאולוג, לא פילוסוף, לא הוגה. הוא קיבל את הדברים כפשוטם, וברגע שהצטרף ליהדות היה יהודי. אחר כך נאלץ לתמרן, להסתתר, להתחבא מאחורי כל מיני זהויות. אבל תראה, אני לא, כי בדרך כלל אלה שאומרים אין שיבה, זאת קונברסיה, בנוסף לזה, לדבר הזה מצטרפות עוד כל מיני טענות אחרות. והטענות אחרות הן לפעמים, הייתי אפילו אומר מעליבות. הייתי אומר, טוב, אם אתה אומר על היסטוריון שהוא בתור ציוני, הוא חושב שכל מי שהכל צריך לחזור למקור, ולכן הציונות, כי תראה, אגב, עוד מעט יוצא ספר קוטי, לכבוד המחווה לקוטי, ושם יש לי מאמר שזה תגובה לכיצד היסטוריון יהודי אמריקאי מתייחס אל ההיסטוריוגרפיה היהודית בישראל. ושם אני לראשונה בא בחשבון, ואני שמח מאוד שעשיתי את זה, עם היסטוריון שאני מאוד מעריך, שכתב מאמר שלפי דעתי הוא שערורייתי, אוריינטליסטי, על ההיסטוריוגרפיה בישראל בדור האחרון, מאז קום המדינה, זה כבר יותר מדור, ושזה משקף כל מיני דברים. כשאני מתפלמס עם איזשהו היסטוריון אמריקאי, יהודי אמריקאי, אני לא מחפש, הרי לא רק למישהו ציוני יש לו אידיאולוגיה, גם מישהו לא ציוני יש לו אידיאולוגיה. ולמה מישהו שיושב כאן יש לו אידיאולוגיה ציוני, ולמה מישהו ציוני והוא היסטוריון לא יודע איך להתמודד עם ההיסטוריון, היות ואני עדיין רואה את עצמי כציוני, כן, עם כל מיני דברים אחרים שהייתי מוסיף, אבל אני לא חושב שאני כותב היסטוריה ציונית כשאני עוסק בעת החדשה מוקדמת. והיות ואני אחד האנשים שעליהם הדבר הזה נאמר, אז אני אומר שיש בזה כדי לפגוע. כלומר, שכל ישר יש גם לאנשים שיושבים בירושלים או בבאר שבע או בתל אביב וכותבים היסטוריה. כן. טוב, יש פה כך הרבה שאפשר לשאול, אז אני אשאל משהו שולי. זה בעניין התנאי קליעה ובתי סוהר. אתה אמרת שבתקופת הבדיקה או החקירה, התנאים לא היו טובים, אחר כך הם השתפרו. מה אנחנו יודעים על זה? זאת אומרת, התפיסה הכללית זה שבתי סוהר בימי ביניים זה כמו טורקיה עד היום. אני הבנתי מהסוהר שלא היו conjugal visits, אבל תראה, אנחנו יודעים על זה הרבה מאוד, כי יש תיאורים מפורטים. תקופת החקירה היא תקופה קשה. אתה נמצא בתא, אתה לא יודע מה הם יודעים, אתה לפעמים לא יודע מי הלשין עליך. אתה מתחיל להעלות השערות. אתה לא יודע מה יודעים עליך. אתה לפעמים לא יודע מה הסיבה. גם את זה אפילו. ושם אתה, וכן, אתה יושב שם בתא, ואתה בודד, ואתה לא מקבל שלושה ארוחות ליום. כן, התנאים הם קשים, ואז מתחילה חקירה.
והחקירה היא תחת איומים, ויכולה להיות לפעמים להימשך שעות על שעות, ולפעמים בבוקר ובאותו יום גם אחר הצהריים. זה לא נעים, ולפעמים גם עם עינויים. המאסר שלאחר המשפט, שלאחר האוטו דפה, הוא הייתי אומר לפעמים בתנאי פנסיון. כלומר, כן, גם במקומות כאלה, אם אתה... עניינים שונים. כן, כן. ואם אתה... ממומנים הידי... כן, ואם אתה אדם בעל אמצעים, כלומר, קודם כל מצפים שאתה תחזיק את עצמך. ואם אתה אדם בעל אמצעים או משפחתך, אז היא דואגת למזון שלך ולכל הדברים, ואתה מסתובב. אתה צריך להופיע, אתה מסתובב לפעמים בתנאים די חופשיים. אתה לא, אתה צריך להופיע לתפילה, ואתה, ובודקים אותך מדי פעם, ואתה צריך כמובן למלא אחר כל הדרישות של של הדת הקתולית, להתוודות, וזה לא כל כך קשה, ועל זה יש לנו, כלומר יש לנו תיאורים. כמובן שמה שנחרד זה החוויה של המאסר בחקירה, שהוא באמת קשה מאוד. זה מה שקורה בארץ. מה? זה מה שקורה בארץ. כל אדם בחקירה זה לא יפה, אבל אחר כך בוא נגיד שאני מקווה, הייתי רוצה לקוות, אבל אני יודע שהתקוות הם, כן, שיש הבדל עם האינגוויזיציה, אבל אם אתה אומר, אז כן, יש חומר למחשבה. רק לפי העיתונות הזרה. נדיה. כן, מכיוון שדניאל כאן שאל שאלה, אז אני רק בקצרה ארחיב עליה טיפה, ואחר כך אגיד את הדברים שיש לי בעניין אחר. מכיוון שגם אני חקרתי את פעילות האינקוויזיציה הספרדית, אומנם במקום אחר, שזה סיציליה ולא בספרד, אבל הדברים הם די דומים. ואני יכולה אפילו לומר לך, את יודעת, תהיה כמה פרטים מעניינים על הצד החומרי, כן? שישנה תוצאה שופפת להסדרי מחצה בשביל האסירים. מסתברים להם שיהיה להם מבט עד אף פעם בשבוע, זה לא כזה. משיגים עבורם מזרונית וכולי. עכשיו, החיסרון, לפחות לפי שהלך בסיציליה, הוא שדמי הקיום נלקחים מרכושו של האסיר. עכשיו, אם הוא אדם עני, ואפילו אם הוא אדם עמי, זה יכול לחלות את הרכושו לחלוטין, כמו שקרה לאיזה זוג ששם בסיציליה בסביבות 1522. הם אומרים, בסדר, יצאנו מאינקוויזיציה, עשינו איזשהו בלנס, איזשהו חזרה בתשובה לנצרות הקתולית, הכל בסדר, אבל נשארנו חסרי תמותה. אנחנו מתים ברעב מכיוון שכל הרכוש שלנו שימש להחזיק אותנו בכלא של האינקוויזיציה. וזה בלי לדבר על עניינים ודברים אחרים. פשוט בעצם... לא, זאת נקודה חשובה מאוד, ותודה רבה שאת העלית אותה, כי באמת אני בכלל התעלמתי מכל העניין הזה, אבל זה אחת הסיבות למה אנשים במצבים כאלה מנסים לא לנדף מידע על רכוש, כולל לא על רכוש שיש להם במקומות אחרים. ויש כאן, אפשר להבין למה הוא כאן מספר שבמשך כל התקופה הזאת הוא התפרנס מעזרה שהוא קיבל, ושהוא לא עבד, ושהוא לא זה. הוא בסך הכל היה בתקופה שהוא נתפס אדם עמית, על אף העובדה שהם לא יכלו לתפוס את הרכוש שלו באמסטרדם, אבל הם יכלו לעשות או להגיע לכל מיני דברים אחרים. ולכן, כן, בהחלט, היו כאלה שאיבדו את כל, את כל מה שהיה להם. כן, זה באמת היבט אחד שלא מספיק עומדים עליו, אבל זה היבט מאוד חשוב. עכשיו, לגבי העניין הזה של נקרא לזה, לא יודעת, זהות חצויה או הקשר עם אנשים אחרים וכולי, אני רואה את זה גם בתקופה הרבה יותר מוקדמת. לפני שאנחנו מדברים על אנשים שהם כבר כמה דורות רוצים חדשים, אפילו לאנשים שבעצמם עברו אמרת דעת, כמו איש, אני עכשיו כתבתי על המאמר שהתפרסם בקרוב, איש בשם קולאו ארגונס, שנתפס על ידי אינקוויזיציה בסרגוסה ב-1510, זאת אומרת, הוא דור ראשון לגירוש, והוא מספר על אמרת הדעת שהוא עבר בטרפני, אבל הוא מספר גם שהוא פגש בטרפני אנשים שלימדו אותו לשמור.
מבוכה לגבי סוג האמונה של האדם. עכשיו שוב, אנחנו מדברים כמו על האיש שלך, אולי אפילו על איש פשוט יותר, כי האיש הזה הוא בסך הכל עורג, זאת אומרת, המקצוע שלו זה הריגה, יחידו. טוב, אז איש כזה, מה הוא כבר יודע? אז הוא אומר, הוא לא מבין הרבה בנצרות. עדי, לא יישאר לנו זמן, יש פה עוד שאלות ליוסף של הרבה אנשים, אני מצטער. אוקיי, סליחה, רק רציתי לציין את הדמיון שקיים כבר. דוד, דוב, ונורון. מי שאלת את זה? אני עכשיו? כן. אוקיי. רק רציתי להצטרף בקצרה, קודם כל תודה רבה על באמת סיפור והרצאה מרתקת. רציתי רק להצטרף לדיון שהיה פה בהתחלה, אני לא רוצה כבר לסדר, דבר שאתה ציינת, ויכוח באמת בין היסטוריון לנושא של חזרה למקור, שנושא מעניין מאוד, כמובן שצריך ללכת לתודעה העצמית של האנשים עצמם, שהם כשהיא כמובן כרוכה בחזרה למקור, ולא רק שאותה התודעה העצמית של האנשים האלה כרוכה בחזרה למקור, אפשר לצרף את זה למגמה כוללת בעצם של הילד החדשה המוקדמת של חזרה למקור, גם בתוך גבולות הדת עצמה. כמו אקטים קטנים של מהם קונברסה רסטורטיבית, וזה מתחיל בספרד כמובן, לפני הגירוש עם כל מיני אנשים כמו שם טוב, בן שם טוב, ואחרים שיוצרים מושג של יהדות מדומיינת, בוא נאמר את זה ככה, רבי יוסף יעבץ אחרי הגירוש, בעצם המומנטים האלה קיימים גם באשכנז, בעצם זה מצטרף למגמה כוללת בעצם, של חזרה אל המקור, ופה אולי באמת אפשר לראות את המומרים בעצם. בעצם כאילו, אולי גם כמטאפורה אולי של המגמה הזאת של יצירת יהדות מדומיינת רסטורטיבית, אבל גם בוודאי כחלק אינהרנטי ממנה. זאת רק הלאה. ראשית כל, הביקורת שאתה מתמודד איתה היא לא רק מניחה שאין מהות, אין זהות שהיא אסנציאלית, אלא היא אומרת עוד משהו, וכאן הבעיה שכל מי שדוגל בזהות אסנציאלית הוא פשיסט, הוא לאומן ומסוכן. אתה מחזיק הספר האחרון של נטליה מונשניק? לא, שבדיוק עולה על הטרנד הזה שמדבר על היברידיות, ועל אף הידידות גם בערכה אליה, זה להיות, לעלות על אוטובוס אופנתי שנתעלם מבחירות אישיות, אבל גם מאילוצים חברתיים, כגון מה החברה חושבת עליך וכו', ואנחנו לא חייבים להיות אסנציאליסטים כדי לומר שכן, אנשים בוחרים או נאלצים לבחור דברים ולא להישאר תמיד בסוג של מסע ומתן בלתי נגמר של זהויות אפלות. השאלה שאני שואל אותך זה, הבאת את המקרה של קריסטובל מנדס, אבל אני מכיר המון מקרים שהם לא כאלה של קריסטובל מנדס, הם שבלונים לחלוטין והם הרוב כנראה. מה היית מסיק ממקרים כאלה? כלומר, המקרה של מנדס הוא מקרה שאיכשהו אתה יכול לברר בין הנכון והלא נכון בצורה אף פעם לא מדויקת, אבל מה עם רוב המקרים האלה שאנשים מזמרים את מה שהאינקוויזיציה מבקשת לזמר? תראה, קודם כל תודה רבה על גם שאתה מזכיר כאן את הדבר הזה בקשר לנטליה מוצ'ניק, שזה שוב שני היסטוריונים צעירים שאני מאוד מעריך ושאני חושב שהם תרמו תרומה חשובה למחקר. תראה, את משפטי אינקוויזיציה צריך לקרוא בצורה ביקורתית כמו שקוראים כל מסמך אחר, ולכן יש לשאול תמיד את השאלות שהיסטוריון לומד לשאול. אתה שואל מה האינקוויזיטור רצה, מה הנחקר יכול היה לשער שהאינקוויזיטור רוצה, מה היא אותה אינפורמציה שבה הנחקר משיח לפי תומו. כלומר, אם הוא מספר לי כאן דברים על ונציה ועל ליבורנו, אין לי שום סיבה, קודם כל, לדוגמה אני מבין, אין לי שום סיבה לחשוב שהוא משקר. למה שהוא ישקר? אם הוא מספר דברים שהוא יכול היה שלא לספר,
ושהוא בעצם על ידי כך הוא עושה לעצמו את החיים קשים יותר. אין לנו שום סיבה, כלומר, אין כאן איזשהו מנואל שאני יכול להגיד זה כן, זה לא, זה לא. אנחנו לומדים כשאנחנו קוראים מסמך, בעיקר כשמדובר באגו דוקומנט, אנחנו משתדלים להכיר את המחבר, את האופי שלו, את החולשות שלו, את התכונות השונות. ובשלב מסוים יש לנו הרושם שאנחנו כבר עשויים אפילו לנבא את ההתנהגות שלו, מה הוא יעשה. זה באמת מה שהיסטוריון צריך ללמוד לעשות. רוב המקרים של האינקוויזיציה, כשאתה אומר זה, על פי רוב באמת משפחתים, מאלה שאתה עסקת בברגנסה, שזה על קיום מצוות, על חזרה שבלונית, על סוג מסוים של התנהגות שהיא לא זה ולא זה, והיא יהדות שטחית במקרה הטוב ביותר. יש לנו בעיות, כלומר להסיק מזה מסקנות שהם היו יהודים שקידשו את השם ונשרפו על קידוש השם וכולי וכולי, ושמרו על תרי"ג מצוות או השתדלו וכולי. אלה הם פרזות שהופיעו בשעתו בסוג מסוים של ספרות, ואנחנו תודה לאל התרחקנו סוג כזה של הכללות או של דיון או של רומנטיקה בקשר לנוצרים החדשים. אז באמת צריך להתייחס על זה גם איך אני מתייחס. יש לי מזל שבמקרה של קריסטובל מנדס יש פה הרבה בשר, כן, ויש לי כאן אפשרות לראות דברים מפרספקטיבות שונות וממקומות שונים. רמי, אנחנו מתנצלים. טוב, רמי, אנחנו נפגש בירושלים. אבל האמת שהשאלה הייתה בכיוון של דוב והמתודולוגיה, וכבר באתי על סיפור. אני רוצה לשוב ולהודות לפרופסור קפלן על...